תקשיב לי בן אדם, אתה הרם שלך מטומטם יותר מגי היספני מוסלמי שהצביע דונלד טראמפ. M16 M17 כדור ברק ורם מנמיך אותך ב-18% קרא לזה מאם. כל MC בארץ שניסה איזה ביף היום מאחורי דלפק מגיש מקנגץ וצ'יפס, וזה לא דיס זה רטרו, שירות עומד טמפו, יורה פה את המילים מתוך הראש ולא מסלפון. אני מנטור מרענן כמו מנטוס, אז תיתן קוס מרטיני, אני ג'יימס בונד, אתה אולגה קורילנקו. היפ-הופ זה לא טיס רוקות, אל תעשה לי פן פה, חש שאתה פייק כי כבר הפעלתי את הסנסור. מה שאוכל פה רק הפאקינג גרוף שאתה מגיש, שם זין אם זה מטבוחה או גפילטר פיש. תבין אני מהימים של להכפיש, היה מגניב סופרמן של סכסוכים, קרא לי כריסטופר ריב, ביץ'. ג'יגה ג'וס, ג'יגה גרשן מאן, שירוטו אסקר, פלא אוזן, סגול, מש, פגה.